ועוד הם ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיטה שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016. מאז הם מענים אותי ומתעללים ב 24 שעות 7 ימים בשבוע, 24 שעות להנאתם. בהנאה ובחדווה, הם לא מפסידים אף רגע. עושים שעות נוספות בעינויים והתעללויות 6.5 שנים מסביב לשעון, כולל בזמן שאני יושן. כשאני יושן אין לי שינה עמוקה ואין לי חלומות, אלא זמזום בתוך המוח, שהם עשו לי את זה בניתוח מוח בכפייה, מחללי צלמו של האדם מירושלים. יש לי זמזום כזה, ככה עד שאני מתעורר וכל המוח שלי עם צלצולים, וכמה שאני יושן יותר, אז ככה הזמזומים והצלצולים אחרי זה יותר עוצמתיים ולמשך יותר הרבה זמן. לפעמים למשך שבוע, לפעמים למשך שבועיים, לפעמים למשך שעה. כל פעם הם עושים את זה משהו אחר, והם עושים לי זמזומים בתוך המוח עוצמתיים שאני בקושי שומע את הסביבה. גם עכשיו ברגעים אלו, 7:11, כל היום עשיתי ביממה האחרונה איזה 40 סרטונים. כל היום וכל הלילה הם מעלים אותי ומתעללים בדקה אחרי דקה עם זמזומים עוצמתיים במוח שאני בקושי שומע את הסביבה, והם גם מונים ממני שינה, כל הזמן נותנים לי לישון בין 3-4 שעות, ובזמן הזה גם כן עושים לי זמזום עוצמתי בתוך המוח ומונים ממני לתפקד ולעשות דברים שאני צריך. הם קוראים לזה על מנת להציג מראה קשה ככל האפשר. יש להוציא ממנו תגובות קשות וחריפות על מנת להציג מראה קשה ככל האפשר. ככה הם כותבים אחד לשני. אז זה מה שהם עושים, הם מענים אותי ומתעללים בדקה אחרי דקה. אני יושב עכשיו, אני מסתכל על חדשות, לא יודע מה, טלוויזיה, הם עושים לי זמזומים עוצמתיים בתוך המוח שאני בקושי יכול לעשות איזשהו משהו. בהמשך לכל מה שסיפרתי, והשעה 7:12, יום רביעי, 14 בדצמבר 2022, בהמשך לכל מה שסיפרתי עליי, ניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי.